החוק במדינה דואג שלא יפלו אותי ומשווה את זכויותיי לשל הכלל. בבית הספר מעולם לא חוויתי התנכלות או הצקות, כי לימדו אותנו מגיל גן שצריך לקבל את השונה. אז קיבלו אותי ומעולם לא הרגשתי שונה. אם אני ובן זוגי נרצה לשכור דירה, אף אחד לא יאמר לנו לא. ואם חס ושלום יהיה חריג ויאמר לנו לא רק בשל נטייתנו המינית, מיד החוק יעמוד לצדנו ולא יאפשר לו להפלות אותנו. כשבן זוגי ואני נרצה אוצר קטן, ילד או ילדה, להיות להם הורים אוהבים ותומכים, המדינה תעמיד את כל האפשרויות פתוחות לפנינו, החל מאימוץ וכלה בפונדקאות בארץ, כי אנחנו לא שונים מכל זוג שרוצה להביא ילדים ואינו יכול לעשות זאת באמצעים הביולוגיים. כי יש הרבה ילדים בבתי אומנה ובבתי יתומים שמחכים שיאספו אותם ויעניקו להם אהבה ויעניקו להם בית. בקיצור, יש לנו רשות מחוקקת ובית נבחרים שדואגים לחוקק חוקים נגד אפליה ונגד צינה ופשייה, רשות מבצעת שאוכפת אפליות שכאלה ודואגת כי גם השונה או החריג בחברה ירגיש שהוא חלק מקור ההיתוך של החברה, שכולנו אחד ואין אזרחים סוג ב'. בשביל מדינה כזאת הייתי מדליק מסוע, אבל זו לא המדינה שאני חי בה. אני חי במדינה מנוכרת ומתנכרת שמייצרת מעמדות. אני רוצה מדינה של שווים, אבל מדינת ישראל דואגת שיהיה שווה פחות. שלא אוכל להתחתן עם בן זוגי המקסים אליי, מדינה שמותר לו להזכיר לנו דירה רק כי אנחנו הומואים, שבכדי להביא ילדים מאלץ לממן תהליך יקר במדינה זרה, אשר מנצלת את רחמן של נשים בתמורה לפרוטות מהסכום שישלם למתווכים בדרך, או שבכדי לאמץ ילד שזקוק לבית אוהב ואלץ למצוא איזה פקיד שיעלים העין ויחתום על מסמכים בעבור מעטפה חומה ואהבה. אני חי במדינה שמפרידה בין צבעים וגזעים במערכת החינוך, שדואגת שהשונה יהיה שונה וירגיש כזה וידע שהוא כזה, ואם הוא כזה אז זאת בעיה שלו. כי בחוק זכויות התלמיד שתקוע כבר שנים במשרד המשפטים מסרבים להוסיף את צוות המילים נטייה מינית לסעיף אשר מפרט מאיזה עילות אסור להפלות תלמיד. במדינת ישראל שהוקמה על פשע השנאה מהגדולים שידעה האנושות, אין חוק נגד פשע שנאה, אלא על רקע לאומני. מה שמאפשר לאלי ישי לומר שלו היה יכול לרפא אותי ושכמותי הוא היה עושה כן, ולמנחם בן שצריך להוציא אותי ושכמותי מחוץ לחוק. יש ילדים ברחובות, חלקם עוסקים בזנות כי לא קיבלו אותם. נערים רבים בוחרים לשים קץ לחיים שלהם ממצוקות וקשיים שהסביבה, אם זה בבית או בבית ספר, ורק בגלל שלא הייתה להם כתובת או פתרון, הרי שירותי הרווחה קורסים. את כל הזכויות שישבו לנו לאלה שהם אזרחים סוג א', שהצלחנו לקבל, לסביות, הומואים, ביסקסואלים וטרנג'נדרים, היינו צריכים לצבוע בבית משפט. המחוקק, אם כבר דואג לייצר חוקים הומופוביים חדשים, כדוגמת חוק דיני מנמונות שנמצא בדיונים אלה בוועדת חוקה של הכנסת, שתבטל פסיקה קודמת ותדאג שחס ושלום יונה כל רע לבן זוגי, לא נוכל לרשת אחד את השני, כי אנחנו לא גבר ואישה שבאו בברית הנישואים, כלשון החוק. בקיצור, אני אזרח סוג ב', רק כי אני הומו, המדינה דואגת להזכיר לי את זה כדי שאני לא אשכח. אני מחבא מסוע זו כדי שאתם שם בירושלים לא תשכחו יום הבחירות קרב. ואני פעם לא אצביע למפלגה שתבטיח לי שלום עם אלה שמעבר לגבול, או תביא קץ לסכסוך הישראלי-הפלסטיני. לא כי זה לא חשוב, זה חשוב מאוד. אבל את הפתק הקטן שאני אחזיק בקלפי, אני חן לנגר, אני מתחייב לשים בשביל מי שסוף סוף יביא לנו את השלום הפנימי. ימוטט את חומות השנאה ויעשה את כל אזרחי המדינה, ערבים ויהודים, לסביות וסטרייטים, עשירים ועניים, שווים בפני החוק. אני אצביע למנהיג או למנהיגה שישים לנגד עיניו או עיניה את הסוף לגטאות בהם אנו מופרדים, דתיים וחילוניים, מזרחים ואשכנזים, זה שידאג שנהיה ביחד ולא לחוד. תשימו את הפתק שלכם גם בשבילה או בשבילו, כדי ששנה הבאה לא נכבה משואות.